שוקי, תעשה פוזה ככה. אופק. אופק, נו. תעשה איזה פוזה. אתה שחקן כדורגל, נו. וואי וואי וואו וואו, כל הכבוד! עכשיו הוא יספר לך, יעשה לך קצר כזה יפה. אופק, מה יש לך לומר? תגיד משהו, תגיד אני משהו. גבר. תגיד, אני גבר! לא רוצה. מרדב אותך? גם, אתה רוצה לבוא לצלם אותי בלידה? תעזבי, שוב, תעזבי. שבי, תעמדי. בוא תוריד את הראש הכי למטה. וואו, אופק! זה מדקדק אותו. וואי וואי. איזה חתיך. אין סיכוי, אם זה לא קצר, זה לא... כן, יש לו שיער מלא, יש לו שיער מהמם. מהמם. שיער מהמם לילד מהמם, נכון אופק? צלם אותי, אני בזרום. יואו, איך הוא פתאום נראה גדול. נכון? אמרתי לך את זה כל הזמן. פתאום אתה נראה אופק בן 6. שיער, לא למשוך לו שיער, ממי. לא למשוך. זה לא יהיה. יואו. אופק, איזה נעים. יש לך? שוק, את יורדת? וואי, חתיך! מחר איזה הפתעה אתה תעשה בגן? באיזה גן אתה? של מי? הוא בגן נורית, אבל עכשיו הם בקייטנה. כן? ובטח דליה גם תשתגע על הזה שלך. איזה דליה? מסע קצר? כן, עם הצהרון. אופק, חיוך! כן.